שלום, ואחר צהריים טובים, היום במהדורה של אינטראקטיב ישראל, כל מה שחשוב לכם לדעת בעולם המסחר. שורת אנליסטים בוול סטריט מזהירים לקראת דיווח טסלה על ביצועי הרבעון השני מחר אחרי שעות המסחר הרשמיות. האזהרות מתרכזות בשורת שולי הרווח התפעולי של חברת הרכבים החשמליים, וזאת אחרי שטסלה חתכה את מחירי רכביה בעשרות אחוזים במהלך הרבעון הראשון של השנה. מהלך זה השפיע ברמה מסוימת על ביצועי הדוח לרבעון הראשון, אך כעת האנליסטים מזהירים שהם לא היקף ההשפעה, התבטא רק החל מהרבעון השני, מה שצפוי לפגוע רבות בשולי הרווח התפעולי ובהתאם גם בשורת הרווח הנקי. משקיעים מסביב לעולם עם אינטראקטיב ישראל. חשבון השקעות בליגה אחרת. מחבר הספר המוכר, רבא עשיר רבא עני רוברט קיוסקי, מזהיר שהשווקים נמצאים בבועה הגדולה ביותר מאז משבר הסאב פריים. קיוסקי מזהיר כבר שנתיים שהשווקים מתומחרים בבועה, כאשר כעת הוא טוען ליצירת בועה בינה מלאכותית AI שניפחה את מחירי חברות הצמיחה, לרמת בועה שיכולה להתפתח למשבר כולל עקב הצמצום המוניטרי של הפד. מחבר הספר הזהיר בסדרת ציוצים שעל המשקיעים להיערך למפולת בשווקים הפיננסיים, ואף ציין שהוא אישית לא משקיע במניות וב� אלא בזהב וביטקוין. גולדמן זאקס צופים כעת שהסבירות למיתון בארצות הברית בשנה הקרובה עומדת על 20% בלבד. בנק ההשקעות הוריד את התחזיות מ-25% שגם זו סבירות נמוכה בהרבה מהממוצע התחזיות בוול סטריט שעומד על 54%. גולדמן זאקס ציינו שהנתונים הכלכליים האחרונים אשר הראו ששוק התעסוקה חזק והדוק בהובלת אינפלציה של 3% בלבד, עם שיעור אבטלה של 3.6% הובילו את האסטרטגים של בנק ההשקעות למסקנה שכלכלת ארצות הברית איתנה וחסונה או כי הסבירות למיתונים לא נמוך מאוד. תחקיר מעמיק שיצא בימים האחרונים בוול סטריט ג'ורנל הצביע על מחדל חסר תקדים בחברות התקשורת האמריקאיות, ‫בוולאט ורייזן ו-AT&T. לפי התחקיר, חברות התקשורת פרסו כבלים עבור טלפונים במהלך המאה ה-20. אך בניגוד לצפי השאירו את הכבלים האלה להירקב במקום לאסוף אותם בתום השימוש. כבלי התקשורת הכילו כמות גדולה של עופרת שנועדה לשמר אותם, חומר שנחשב מסרטן ביותר לבני אדם ולבעלי חיים. לפי התחקיר במאות מוקדים ברחבי ארצות הברית, זוהו דגימות חריגות ביותר של עופרת ברמה מסכנת חיים לבני אדם. כמו כן דווח שעלות הפינוי של כבלי התקשורת תעלה לחברות התקשורת 60 מיליארד דולר, סכום שחברות התקשורת לא משקיעות בפינוי, וכעת חשופ ויותר. זהו עד כאן המהדורה של אינטראקטיב ישראל. אני שירתה אומרת תודה שהייתם איתנו, ונהיה כאן שוב גם מחר. להתראות.